ביום בהיר ומאושר, שמואל את בת זוגו בחר. כחולת מבט כשמי תבל, מיכל הוא שמה בישראל. והוא הביט בה די נפעם, זוהי דרכו של העולם, ודרך גבר באלמה, לסובבים היא אך חידה. הרי מיכל היא יחידה לו, להיות קלה אותה בחר, והוא אהוב ומיוחד לה, תומך, אוהב ומאושר. בהתרגשות ובשמחה תצעד מיכל אל החופה, להתאחד עם בחיר ליבה, על אהבה כזאת חלמה. וגם שמואל מיד בחר איתה לבנות את המחר, בבית חם ומבורך, אולי בכפר, אולי בקרח. יחדיו יבנו בניין איתן של רוך ואהבת אמת, והדוגמה לזוגיות ניצבת למולם בכל עת. חיים ונעמי ביתם נפלא, ארבעת ילדיהם צמחו לתפארת, י' ג' נכדיהם מקור הברכה, הן כל המשפחה חמה ונהדרת. ירוחם וטלי מם שנים נפלאות נשואים, ליבם יוצא אל נכדיהם המשתובבים, לשלושת ילדיהם מסורים ואומרים הלל, באהבה חובקים כבן את חתנם שמואל. מיכל הבכורה בחדרה גדלה, בעיר ובכפר דרכה סבבה, סבא בנימין חקלאי בנשמה, בפרדס ובניר הוביל את נכדיו בגאווה. נעמי וחיים חיבקו את תינוקה מכת, שמואל הבכור בקריית אליהו נולד. בקיבוץ ניר עציון השתקעו בביתך, שם גידלו את ילדיהם בנוף הנפלא. ימי ילדות קסומה כל אחד זוכר, מיכל עם ענת ויעיר בחצר, שמואל עם ניר מבלה בנעימים, גלית ואלעד איתו משחקים. מיכל בדיני עבודה עסוקה, שמואל בעסקיו עמוס לעייפה, מזל שיש שמחות לגמרי מחייבות, טיול קסום לדולומיטים פשוט אולצו לחוות. Thank you.
מיכל את אחייניה בלי גבול אוהבת. המשפחה כה יפה, מהילדים כוחות שואבת. שמואל כבר דוד ותיק לאחייניו מאוד יקר, דור חדש ונפלא של אור ותקווה למחר. מסיבת אירוסין נערכה כדבעי, בית ארז זהר באור נגוהות, גם צלחת קשתה נעמי להפלי, אודליה אפתה חלה וברכנו ברכות. בואי קלה, השנה מתחדשת, כבר אלול נאסף עם סליחות ורחמי אל, באושר גדול של עתיד ומורשת, בסומק רימונים תתקשט ישראל. נברך על היין ונשתה לחיי הזוג, ונברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. חופה וקידושין הם פסגת המיזוג של מיכל ושמואל. שאו ברכה באושר שכזה. מיכל ושמואל, האהובים והנאהבים, אושר גדול שישרה במעונכם מחדש. זה לזאת יהיו בזמנים טובים וגם קשים, כי נפגשתם ויצרתם אדם חדש. מיכל ושמואל, ילדינו היקרים, רימוניכם ימלאו בתרייג גרעינים, תצעדו בשביל חלב ודבש, המיוחד והמתאים לחיי זוגיות מלאים ומושלמים. לסבתות היקרות, להורים, לאחים ולאחיינים, וגם למשפחה ולחברי הנאורים, ולכל האורחים שהגיעו מקרוב ומרחוק, כדי לברך ולשמוח, לשיר ולרקוד, נאמר תודה, כל החי, זה אושר גדול מאוד.